צריכה לעשות פתיח, כאילו, פתיח טוב כזה. שלום לכולם, אני מיכאלה אשכנזי, אני אנימטורית, ולאחרונה אני העליתי ליוטיוב את הסרט הקצר הרציני והעלילתי הראשון שלי, פרויקט גילזה. אוקיי, עכשיו בואו נודה באמת, פרויקט גילזה זה לא הסרט הכי טוב בעולם, אבל מה שאני בוודאות יכולה להגיד זה שזה הישג אישי. זה סרט אנימציה באורך 12 דקות שאני עבדתי עליו כמעט לגמרי לבד, ואני מאוד גאה בו. אני כל כך גאה בו עד כדי כך שאני מקיימת עליו סרטון שאלות ותשובות. אז אני העליתי סרטון לערוץ שבו הודעתי על הסרטון שאלות ותשובות, ואתם שלחתם לי הרבה מאוד שאלות, וכן, אני הולכת לענות על השאלות בסרטון זה. אם אני דילגתי בטעות על שאלות או פספסתי שאלות, אני מתנצלת מראש. אז כן, בואו נתחיל עם השאלה הראשונה. אז מלא אנשים רוצים לדעת מהי המשמעות של גלידה גילזה. האם זה במקרה פרודיה לגלידה גולדה? התשובה היא כן. מהו טעם הגלידה האהוב על תמר? טעם הגלידה האהוב על תמר הוא נראה לי תות. כמה זמן לקח לעבוד על פרויקט גילזה? אני עובדת על פרויקט גילזה כבר מאז נובמבר 2024, אבל העבודה על גילזה לא הייתה רציפה, אז הייתי אומרת שעבדתי על גילזה בסך הכל במצטבר בערך שנה. איך היה לשלב את יצירת הסרט עם הלו"ז היומיומי שלך? בתקופה שלפני הגיוס שלי היה לי יחסית קל לעבוד על גילזה, אבל אחרי שהתגייסתי זה כבר היה יותר קשה, ואני די ויתרתי על הזמן הפנוי שלי כדי לעבוד על גילזה. אני עבדתי על גילזה גם הרבה בסופאשים, וזה היה די קשה, אבל הצלחתי, וגם זה היה כיף, אז זה לא היה משהו מעיק במיוחד. האם את יכולה לתת את סיפור הפיתוח המלא של פרויקט גילזה? אז דווקא זה סיפור מעניין על איך פיתחתי את הסרט. אז התחלתי לעבוד על הסרט הזה בנובמבר 24, זה היה אחרי שסיימתי תיכון ולפני שהתחלתי צבא. באותה תקופה אני עבדתי בבית ספר יסודי בתור עובדת הוראה. אני עבדתי בבית ספר אחר הצהריים, ואני כאילו עזרתי לא בשיעורים עצמם, אלא בתוכניות העשרה כאלה שהיו אחרי שעות הלימודים. ואחד משיעורי העשרה שעזרתי בהם היו שיעורי קומיקס. אז יום אחד אני ישבתי בשיעור הקומיקס עם התלמידים, והמורה נתן להם משימה ליצור קומיקס באורך 10 עמודים, ושיאמם לי, לא היה לי מה לעשות. אז זה מה שאני עשיתי. בזמן שהילדים עבדו על קומיקסים, גם אני עבדתי על קומיקס משלי, והקומיקס זה היה מה שבסופו של דבר הפך לפרויקט גילזה. אני ממש ציירתי את הכמה סצנות הראשונות של גילזה, ואז אני שלחתי את זה לחבר, והוא אמר שזה ממש מגניב ושזה יכול להיות פרויקט אנימציה. כן, והשאר היסטוריה. האם היו לך רעיונות לסרט קצר שחשבת שתעשי לפני גילזה? ולמה בחרת דווקא בגילזה? היו לי רעיונות לסרטים אחרים. הסיבה שבחרתי דווקא בגילזה זה כי מבין כל הרעיונות הגדולים שלי, גילזה זה הרעיון הכי קטן. מה הדמות האהובה עלייך? אז הדמות האהובה עליי בפרויקט גילזה היא, ללא ספק, נורית אהרונוביץ'. נורית אהרונוביץ' היא די הסלף אינסרט שלי, היא כאילו אני עם כל דבר בחיים שלי היה משתבש. היו כמה אנשים ששאלו אותי גם, מה הייתה ההשראה שלי לדמויות? האם הדמויות מבוססות על אנשים שאני מכירה, דברים כאלה? אז אני יכולה להגיד לכם שהדמויות בגילזה, וגם בכללי כל הדמויות הבדיוניות בסרטים שלי, לא מבוססות אחד לאחד על אנשים אמיתיים. כן, יש אלמנטים באנשים שאני מכירה שאני לוקחת מפה ומשם לדמויות של הסרטים שלי, אבל אף פעם לא היה מצב שאני ממש ביססתי דמות שלמה על אישיות של מישהו. מפרויקט גילזה, המקרים היחידים שאני ממש יכולה להצביע על זה נורית אהרונוביץ', שהיא שילוב ביני לבין מלא מורות גרועות שהיו לי במהלך השנים, ותמר כהן, שהאישיות שלה היא די דומה לאישיות של אחותי, שהיא במקרה גם המדובבת שלה, זה מצחיק. וואו, אוקיי, זאת השאלה ששאלו אותי הכי הרבה בתגובות, ואני לא מאשימה אתכם. האם יהיה המשך לפרויקט גילזה? לא יהיה המשך ישיר לעלילה של פרויקט גילזה, אבל אני כן רוצה בעתיד לעשות עוד סרטונים או סרטים עם הדמויות של פרויקט גילזה, עם תמר, רחל, רון. פרויקט גילזה הוא סרט בפני עצמו, ואני לא אמשיך את העלילה שלו בעתיד. באיזה תוכנה את משתמשת? את האנימציה עצמה עשיתי בתוכנת OpenToons, את סקיצות הרקעים עשיתי בתוכנת קריטה, ואת העריכה של הסטורי בורד ושל הסרט הסופי עשיתי בתוכנת Kdenlive. אז אני השתמשתי בתוכנות הללו כפי שאני רגילה להשתמש בהן בתחילת ההפקה, ואז באמצע ההפקה אני קיבלתי במתנה מבת זוג שלי אייפד ישן, ואני התחלתי לשלב אותו באופן חלקי בהפקה של גילזה. אני עברתי באופן מלא את שלב ציור הרקעים הסופיים לתוכנת Procreate. מאוד נהניתי לעבוד עם Procreate, זו תוכנה מצוינת, ואני ציירתי את כל הרקעים של גילזה בתוכנה הזאת, וגם חלק
קטעי אנימציה בסרט אני הנפשתי באייפד על גבי תוכנת טונסקוויד. טונסקוויד זו תוכנה טובה, פשוט אני אישית לא אוהבת לעשות אנימציות באייפד, זה מאוד מסורבל, אז אני השתמשתי בו בעיקר בשביל לצייר את הרקעים ולא בשביל האנימציות. ונוסף על כך, לקראת סוף ההפקה אני התחלתי ללמוד את תוכנת האנימציה מוהו. זאת תוכנת אנימציה מקצועית ודי מסובכת, שאני מאוד מאוד מחבבת. אני השתמשתי בה בקטעים בודדים מאוד בגילזה, ואני רוצה לשלב אותה יותר בפרויקטי אנימציה הבאים שאני אפיק. למה פתח תקווה? למה 2016? הסיבה היא שהתחשק לי ובא לי וזה הרגיש מתאים, זה הכל, אין באמת סיבה מיוחדת. זו עוד שאלה מצוינת. מאיפה הגיעה המוטיבציה לעבוד על פרויקט והאם היו רגעי משבר? המוטיבציה לעבוד על הסרט הגיעה מכמה מקומות. דבר ראשון, היא הגיעה מתוכי. אני מאוד אוהבת לעשות אנימציות, זה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות בעולם, וזה היווה דחף לעבוד על גילזה. עוד מקור מוטיבציה הרבה יותר גדול, שבסופו של דבר דרבן אותי גם לסיים את הסרט, זה מוטיבציה שהגיעה מבחוץ. גם החברים הקרובים שלי דרבנו אותי לעבוד על גילזה, וגם כל המעריצים ביוטיוב, גם הם רצו מאוד לראות את גילזה קורה. זה בהחלט דחף אותי לסיים את הפרויקט. ועוד מקור של מוטיבציה זה שפשוט בהשוואה לפרויקטים אחרים שלי, מלא אנשים היו מעורבים בהפקה הזאת, ואני לא רציתי לאכזב אותם. זה גם משהו שדחף אותי לסיים את גילזה. היי, זאת מיכאלה מהעתיד. אני בדיוק שמתי לב בעריכה שאני שכחתי לדבר בקטע על זה, על רגעי משבר שהיו בהפקה. אז כן, היו רגעי משבר, היו תקופות שפשוט לא היה לי זמן או לא היה לי כוח לעבוד על הסרט, ובאמת בתקופות האלה אני פחות עבדתי על גילזה, אבל בסופו של דבר הצלחתי להשיג מוטיבציה ולסיים את הסרט. גם אני אנימטורית שיודעת שאנימציה זה עסק מייגע, קשה ולפעמים מייאש. השאלה שלי, לעשות את הסרט גרם לך להבין שאת רוצה להישאר בתחום או ההפך? האם הוא גרם לך להרגיש שאת מגשימה את עצמך כיוצרת? כן, חד משמעית. במהלך העבודה על גילזה אני הבנתי כמה אני אוהבת לעשות אנימציות, וכשסיימתי לעבוד על גילזה אני הבנתי כמה ריקים החיים שלי מרגישים בלי זה. יצירת אנימציות זה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות בעולם, אני אמשיך לעשות את זה. זה לא משהו שאני רוצה לוותר עליו, לפחות לא בזמן הקרוב. מטעם מה בחרת לעשות את הפרויקט? סתם, לימודים, עבודה או פרויקט לתיק עבודות? בחרתי לעשות את זה סתם בשביל הכיף. זה מה שמכונה בשפת האנגלים passion project. אוקיי, זאת עוד שאלה שמלא אנשים שאלו, והיא, האם פרויקט גילזה מבוסס על סיפור אמיתי? עכשיו, אני מבקשת מכם, תקשיבו לי עד הסוף ואל תקפצו למסקנות. כשאני הייתי בכיתה י', אני ועוד כמה חברים לספסל הלימודים, עשינו עבודה בשיעור כלכלה על רשת הגלידריות גלידה גולדה. במהלך העבודה על הפרויקט מצאנו את טופס הזכיינות של גולדה באינטרנט, ועלתה לנו מחשבה לרשום בטופס אנשים שאנחנו לא אוהבים. בסופו של דבר לא עשינו את זה, אבל אני זכרתי את זה, וכמה שנים לאחר מכן, כשהתחלתי לעבוד על גילזה, לקחתי את האירוע האמיתי הזה שקרה, הלבשתי אותו על דמויות בדיוניות, ופיתחתי אותו משם. העלילה של פרויקט גילזה לא אמיתית, חוץ מזה שאני עשיתי עבודה על גלידה גולדה בכיתה י'. זה הפרט האמיתי היחיד. מה הסצנה האהובה עלייך בפרויקט גילזה? אני חושבת ששתי הסצנות האהובות עליי בפרויקט גילזה, זה הסצנה שבה נורית מתחקרת את תמר ורחל, והסצנה שבה לאחר מכן, כשתמר קופצת מהחלון ובורחת מבית הספר. השראה סגנונית. מה ההשראה לסגנון ציור, לסגנון אנימציה? אז סגנון הציור שלי וסגנון האנימציה שלי הוא די שילוב של כל הדברים שראיתי ואהבתי אי פעם, אז קשה לי ממש להגיד ספציפית ממה לקחתי השראה. זה לא שאני באתי לעבוד על פרויקט גילזה ואמרתי, אוקיי, לפני שאני מתחילה לצייר אני צריכה לקחת השראה. בואו ניכנס לפינטרסט ונראה מה אפשר לעשות. לא, זה לא הלך ככה. מה שקרה זה שפשוט כל הדברים שראיתי ואהבתי אי פעם השפיעו על סגנון ציור שלי. אני יכולה להצביע על דברים ספציפיים שאולי השפיעו יותר, למשל רפרנסים. האם היו רפרנסים לסדרות או סרטים אחרים בפרויקט גילזה? אז כן, היו. היה כמובן את הרפרנס שכולם זיהו, הרפרנס לאקירה, כשתמר פורצת עם אופניה לחנות של רון. היה גם רפרנס לאבנגליון שהופיע ממש לשבריר שנייה בקטע הזה. היו כמה אנשים שחשבו שעשיתי רפרנס לאנימטריקס כשתמר קופצת מהחלון. אז אני יכולה להגיד לכם שלא צפיתי באנימטריקס והרפרנס הזה לא נעשה בכוונה. מה שכן, השומרים המשוכפלים שיורים בתמר, זה כן רפרנס למטריקס. נוסף על כך, בקטע שבו נורית אומרת, אנו מאפשרים לכם להשתמש בכוח מופרז, זה די אחד לאחד מילים שלקחתי מהסרט האחים בלוז. Use of unnecessary violence in the
apprehension of the Blues Brothers has been approved. כן, ואלה הרפרנסים של גילזה שאני זוכרת שעשיתי. יש מצב שהשחלתי שם עוד רפרנסים שפשוט שכחתי מהם. הרבה מאוד אנשים שאלו על היורי בין תמר לרחל. ואני יכולה להגיד לכם בתור היוצרת של הדמויות האלו שהוא קיים, פשוט הוא לא רלוונטי לעלילה של גילזה. ואם הוא יהיה רלוונטי לעלילה של הסרטים העתידיים שלי, אתם תראו את היורי. מה הדבר שהכי השתנה מאיך שדמיינת את פרויקט גילזה ועד שסיימת לעבוד עליו? בעיקר סגנון הציור של הרקעים. בהתחלה אני חשבתי לעשות את הרקעים יותר כמו שעשיתי אותם בשון הטיפשון, אבל מתישהו באמצע ההפקה סגנון ציור רקעים שלי פשוט השתנה ועשיתי אותם כמו שעשיתי אותם. מה היה תהליך העבודה על האנימציה? תהליך העבודה על גילזה לא היה שונה מסרטונים אחרים שאני עושה. אני באנימציות שלי לא אוהבת לעבוד על תסריטים, אז אני התחלתי ישר מהסטורי בורד. אחרי שאני עשיתי את הסטורי בורד, אז אני ערכתי אותו לאנימטיק. באנימטיק אני שמתי את הדיבוב של הדמויות וחלק מהמוזיקה של הסרט. אחרי האנימטיק אני ציירתי את הסקיצות של הרקעים. אחרי זה אני עשיתי את האנימציה הראשונית, את הרף. אחרי שאני עשיתי את האנימציה הראשונית, אז עשיתי את הציורים הנקיים ואת האין-ביטווינים. אחרי זה אני עשיתי את הרקעים הגמורים עם צבע. אחרי הרקעים הגמורים אני צבעתי את האנימציה, ואז עשיתי קומפוזיטינג, שזה שילוב בין כל האלמנטים בסצנה. ואז עשיתי עריכה סופית, הלחנה של הפסקול, עריכת סאונד הסרט גמור. כן היו קטעים בסרט שעשיתי בטכניקות שונות, למשל, הקטע שבו תמר ורחל חושבות על מה לעשות את העבודה. את הקטע הזה עשיתי עם גזירי נייר בטכניקת סטופ מושן. סידרתי את גזירי הנייר מול המצלמה, צילמתי אותם פריים אחר פריים, ואז אני תזמנתי את הפריימים באופנטונס. איך לכל הרוחות עשית את זה בלי תסריט? אני רגילה לעבוד ככה, אני אוהבת לעבוד בלי תסריט. תמיד כשאני חושבת על העלילה לסרט שלי, אני כאילו חושבת על זה קודם כל בצורה ויזואלית, ואני מציירת די מהר, אז כאילו נוח לי לעבוד ככה. זאת לא שיטת עבודה שהייתי ממליצה לכולם, אבל היא מתאימה מאוד עבורי. האם עזרו לך או עשית את הכל לבד? עשיתי את רוב הסרט לבד, אבל קיבלתי עזרה מהאנשים. את הדיבוב של הסרט עשו כל האנשים האלה, מן הסתם, כי אני לא יכולה להפיק את כל הקולות בעצמי. ונוסף על כך, בת זוג שלי עזרה בשלב הציורים הנקיים, האין-ביטווינים והצביעה. בפרויקט הזה אני השגתי די הרבה עזרה באנימציה בהשוואה לפרויקטים אחרים. הייתי אומרת שבת זוג שלי עשתה בערך 15% מהאנימציה. היא עשתה את הציורים הנקיים לרוב הקטעים הפשוטים בסרט. מה השלב הכי קשה בהפקה ומה השלב הכי כיף בהפקה? אז מבחינת שלבי ההפקה, השלב הכי מייגע הוא ללא ספק שלב הציורים הנקיים ושלב האין-ביטווינים. שלב הציורים הנקיים זה השלב שבו עוברים על הסקיצות, ושלב האין-ביטווינים זה שלב שבו מוסיפים עוד ציורים לאנימציה כדי שהיא תראה יותר חלקה. שני השלבים האלה הם כל כך מייגעים, כל כך משעממים וכל כך לא יצירתיים. אני לא אוהבת לעשות אותם. השלבים שאני הכי אוהבת בתהליך האנימציה זה שלב הסטורי בורד, שלב האנימציה הראשונית, כלומר הסקיצות של האנימציה, ושלב הרקעים. אני מאוד אוהבת לצייר רקעים, זה מאוד מרגיע. זה מאוד מרגיע. מבחינת סצנות בסרט, הסצנה הכי קשה מבחינת האנימציה שלה, זה ללא ספק הסצנה שבה תמר בורחת מבית הספר. אני ממש פחדתי לעבוד על האנימציה הזאת, ואני די דחיתי אותה לחודשים האחרונים של ההפקה. מספר אנשים שאלו אותי איך עבדתי על הדיבוב של הסרט, איך ליהקתי שחקנים, איך עבדתי איתם. אז כל השחקנים בסרט הם או משפחה שלי או חברים שלי, אז זה היה לי ממש קל להשיג אותם. רובם לא דרשו כסף או שהם דרשו סכום זעום תמורת עבודות הדיבוב שלהם. ומבחינת איך ממש הקלטתי את הדיבוב, שחקנים שיש להם מיקרופון הקליטו את השורות בעצמם בבית שלהם, ואני שלחתי להם הוראות בימוי דרך דיסקורד. ישנם גם שחקנים שהשתתפו בסרט שאין להם מיקרופון משלהם, אז אני נסעתי עם המיקרופון שלי ממש עד הבית שלהם כדי להקליט את השורות. אם יהיה צורך במדבבים בפרויקטים הבאים, האם תהיה דרך לעשות אודישן או להציע את עצמי? כן, בפרויקטים האחרונים שלי אני לקחתי רק חברים ומשפחה, אבל בפרויקטים הבאים, במידת הצורך כמובן, אני אעשה אודישנים. והשאלה השנייה בתגובה היא, איך היה לעבוד עם מדבבים לסרט? האם קודם הקלטת ואז ציירת, או קודם ציירת ואז הקלטת? אז אני תמיד קודם כל מקליטה את הדיבוב ורק אז עושה את האנימציה. יש הפקות שבהם עושים הפוך,
קודם עושים את האנימציה ואז את הדיבוב. למשל, באנימציה יפנית, בדרך כלל קודם עושים את האנימציה ואחרי זה את הדיבוב. אני אוהבת לעשות הפוך, קודם את הדיבוב ואז את האנימציה. מה היה תהליך העבודה למוזיקה? אז אני לא הכי טובה בלנגן, ולכן כל המוזיקה שאני עושה היא מוזיקה אלקטרונית שאני מפיקה בתוכנת FL Studio. אז מה שאני עושה בדרך כלל כשאני רוצה להפיק מוזיקה, זה שאני פותחת FL Studio, מנגנת איזה מלודיה קטנה או כמה אקורדים, אני מאלתרת משהו. בגלל שאני לא כל כך טובה בלנגן, אז זה לא יוצא כזה טוב. ואז אני עורכת את זה, מוסיפה כלי נגינה אחרים, בס, כינורות, דברים כאלה. אחרי זה אני מוסיפה ביט, עורכת את זה, עושה מיקסינג, ואז זה גמור. היה גם מישהו ששאל איך אני מסנכרנת את המוזיקה לסרט. אז היו שתי שיטות שאני השתמשתי בהן בסרט הזה. חלק מהמוזיקות שעשיתי הן מוזיקות שאני התאמתי את הסרט אליהן. למשל, הקטע שבו תמר קופצת מהחלון, זה קטע שבו אני קודם כל עשיתי את המוזיקה, ורק אז אני תזמנתי את האנימטיק למוזיקה. יש גם קטעים שבהם אני תזמנתי את המוזיקה לפי האנימציה, כלומר שקודם כל אני סיימתי עבודה על האנימציה ואז עשיתי את המוזיקה. למשל, הקטע שבו תמר מניחה בדרמטיות את הטלפון על השולחן, זה קטע שאני קודם כל עשיתי את האנימציה שלו ורק אז עשיתי את המוזיקה. יש פלאגין בתוך FL Studio שמאפשר להכניס סרטונים, אז אני פשוט הכנסתי את הסרטון ישירות ל-FL Studio, ואז אני ניגנתי את המוזיקה בהתאם לסרטון, בסנכרון. האם המוזיקה של הסרט מבוססת על מוזיקת הקרב והמשחק Earthbound? אני לא ביססתי את המוזיקה בסרט שלי על המוזיקה של Earthbound. מה שכן, המוזיקה של היוצר טובי פוקס מאוד השפיעה על סגנון המוזיקה שלי, וטובי פוקס מאוד מושפע מ-Earthbound. אז אני כן מושפעת מ-Earthbound פשוט באופן מאוד עקיף, ואני אישית לא שיחקתי במשחקי Earthbound ולא הקשבתי לפסקול של Earthbound, ככה שההשפעה של Earthbound על המוזיקה שלי מאוד עקיפה. איך הצלחת לגרום לאינטרקום להישמע ככה? אני פשוט זיינתי את האודיו עם מלא אפקטים באודסיטי. כמה כסף עלה ליצור את גילזה? אף פעם לא היה תקציב מסודר לגילזה. בסך הכל, כולל תשלומים לשחקנים ולעוזרת האנימציה מיכל, ותוכנות וציוד. בסך הכל כל זה עלה לי בסביבות ה-3,000-4,000 שקלים, שזה ממש לא הרבה. איך הרגיש שונה לעבוד על פרויקט גדול לעומת סרט קצר? איך ניגשת לעבוד על פרויקט כל כך גדול? בשביל לעבוד על פרויקט בסדר גודל של גילזה, אני הייתי צריכה לבצע הרבה יותר תכנונים לתהליך ההפקה. עשיתי ממש טבלאות שלמות ומפורטות, שבהן אני פירטתי איזה קטעים לעשות ומתי, שזה דברים שאני עושה גם בפרויקטים אחרים. פשוט בגילזה הייתי צריכה לעשות את זה בסדר גודל הרבה יותר גדול והרבה יותר מפורט. העצה שלי למי שרוצה לגשת לפרויקט גדול שכזה, זה לתכנן כמה שיותר דברים מראש, כדי שיהיו כמה שפחות בלת"מים בהמשך. איפה למדת אנימציה, והאם את חושבת שזה עזר לך בפרויקט? אני למדתי אנימציה בעיקר מספרים ומדריכים ביוטיוב, וכן, כל הידע שאני צברתי במהלך השנים עזר לי בגילזה. באיזה גופן השתמשתי בסצנת הפתיחה? בפתיח ובקרדיטים אני השתמשתי בגופן תל אביב ברוטליסט, ואת המילה גילזה אני כתבתי בכתב יד. מה את חושבת על שימוש בכלי בינה מלאכותית בכדי להקל על תהליך האנימציה? אני מתנגדת בתוקף לבינה מלאכותית יוצרת. אני חושבת שזה ממש מגעיל וזול לתת בינה מלאכותית לבצע דברים יצירתיים בהפקה, ואני לא משתמשת בכלי בינה מלאכותית באנימציות שלי. למה מפריע לנורית שרשמו אותה לזכיינות לגילזה? אז בעצם לנורית אין שום בעיה עם גילזה, הבעיה שלה בסרט זה שלקחו את הפרטים האישיים שלה והשתמשו בהם בניגוד לרצונה כדי למתוח אותה. נורית בעצם ראתה את זה בתור פגיעה מאוד קשה בסמכות שלה ובכבוד שלה, וזה מה שהפריע לה, לא הזכיינות בגילזה, אלא המתיחה שעשו לה. זאת שאלה ממש טובה. מה הייתי עושה אחרת אם הייתי מתחילה לעבוד על הסרט הזה היום? אז דבר ראשון, הייתי עושה דפי עיצוב לדמויות, כי כפי שניתן לראות בסרט, אין אחידות בשיט בין הסגנון הציור, אז הייתי באמת מקפידה על זה יותר, והייתי עושה דפי עיצוב לדמויות. עוד משהו שהייתי עושה, זה הייתי מציירת את הסטורי בורד באופן דיגיטלי. את הסטורי בורד לגילזה אני ציירתי על נייר, וזה היה קצת מסורבל והיה קשה לעשות תיקונים לסטורי בורד. עוד דבר שהייתי עושה, זה הייתי מעטה את הפייסינג בסצנה הראשונה של הסרט. אני חושבת שהסרט מתקדם מהר מדי בכמה דקות הראשונות שלו, וזה לא נראה טוב. זה חד משמעית החלק הכי חלש בסרט. איך היה היום של גילזה? מה שלום גילזה? היום של גילזה עבר בסדר. גילזה מרגישה מאוד רווחית היום. היא אוהבת לרמוס עסקים קטנים. מי זאת גילזה? גילזה זה רשת גלידריות. האם הדמויות מייצגות את המצב בישראל? בעצם כל הסרט הזה הוא אלגוריה להפיכה המשפטית. האם הדמויות הן בעצם סוגים של מחלות נפש? כן. תמר מייצגת הפרעה דו-קוטבית, נורית מייצגת דיכאון, ורחל מייצגת את המחלה הנפשית הגרועה מכל. להיות אישה בריאה בנפשה וממש מגניבה. האם יש רפרנס לכיכר הכדורים? לא. אוי, זה שנפל. מי הוא האיש הכחול?
האיש הכחול זה האיש הזה, הוא הופיע בסרט כל הזמן, איך לא ראית אותו? איפה המרץ'? המרץ', אני אכלתי אותו. סורי. מתי נקבל את ההחזר הכספי על ה-DNA של תמר כהן? אף פעם, אתם לא תקבלו אותו אף פעם. האם כוחות השב"כ מעורבים בחיפושים אחרי תמר? התשובה היא לא. המיליציה החמושה של נורית אהרונוביץ' לשחרור מערכת החינוך, זה הארגון שהיה בחיפושים אחרי תמר, אבל הוא התפרק אחרי האירועים שקרו בסרט, ככה שכבר לא רודפים אחרי תמר יותר. למה בעצם גלידה גילזה כל כך שערורייתית? אוקיי, אז הבעיה עם גלידה גילזה זה שהם פותחים מלא סניפים ליד גלידריות עצמאיות קטנות, ובעצם גורמים להם לפשוט רגל. מה תמר תקנה בשובר שלה? היא לא תקנה איתו כלום, היא תיתן את השובר שלה לרחל, ורחל תקנה איתו בגדים. קצת לא הבנתי את הקטע עם המורה נורית. למה היא רצתה להפוך את התיכון למיליציה? אז לנורית בסך הכל היו מטרות טובות. היא לא אהבה את תנאי השכר של המורים, והיא רצתה לשפר את המצב. היא רצתה לעשות מהפכה במערכת החינוך. הבעיה היא שהיא משוגעת, וקרה מה שקרה. לתמר יש חצי אח שעובד בחנות סלולר ליד גילזה. האם זה אומר שישנו לור שלם שבו היא מתעצבנת מלעבור ליד החנות הזאת כל יום? לא. למרות הסטטוס המשפחתי שלהם, היחסים בין תמר לרון הם טובים במיוחד, ולכן תמר לא מתעצבנת כשהיא עוברת ליד החנות של רון. גם לא יוצא לה לעשות את זה הרבה, כי החנות של רון נמצאת במרכז העיר, בעוד שתמר גרה בפאתי העיר. מתי את מקבלת על זה אוסקר? אף פעם. איפה אפשר לעקוב אחרי כל האומנים שהשתתפו בפרויקט? בתיאור של הסרטון של פרויקט גילזה אני רשמתי קישורים לרשתות החברתיות של רוב השחקנים שהשתתפו בהפקה. יש גם שחקנים שהשתתפו בהפקה שאין להם רשתות חברתיות, אבל אלו שיש להם רשתות חברתיות, אני שמתי את הקישור שלהם בתיאור של הסרטון ואתם יכולים לעקוב אחריהם. איך היה לעבוד עם תמונות של פתח תקווה? אחרי המשנה חיים? זה היה... אני חושבת שזה היה כמו להחזיק ידיים עם אישה פעם ראשונה, ככה זה הרגיש. מי זה רבי פי למד סטודיוברג? אז רבי פי למד סטודיוברג זה חבר טוב שלי, הוא גם רב וגם די-ג'יי ממש מוכשר. לא, סתם, אני צוחקת, זה תוכנת הפקת המוזיקה FL סטודיו. האם המנהל הוא בעצם שדון גמד כזה? מה הקטע שלו? הוא כל כך נמרץ לנהל? הוא לא שדון, הוא בן אנוש, וכן, הוא מאוד אוהב את העבודה שלו. ראיתי שקראת לתיכון אין עתידים, זה בעצם אמור להיות דרך להגיד שאין עתיד או שזה סתם שם. תיכון אין עתידים ממוקם בשכונה בדיונית בפתח תקווה שאני קראתי לה קריית אין עתידים. הסיבה שקוראים לשכונה הזאת קריית אין עתידים זה כי תכננו אותה בתור שכונת בלון שרשת הרחובות שלה מאוד מנותקת מהעיר פתח תקווה. זאת שיטת תכנון עירוני שפוגעת בעתיד של השכונה. וזה למה קוראים לה שכונת אין עתידים. האם הדמות הראשית זאת אותה דמות מהסרט הקצר היום האחרון של הקיץ? אכן כן, אני לפעמים גם אוהבת להשוות בין פריימים מהיום האחרון של הקיץ לפרויקט גילזה כדי לראות כמה אני השתפרתי בציור, זה ממש כיף. האם אכלת גלידה בעבודה לפרויקט הזה? כן, יצא לי לאכול גלידה לא פעם ולא 3 פעמים. מתי תהיה גרסה מצולמת לסרט? אף פעם. כמה גלידריית גילזה שילמו לך כדי לפרסם אותם? הם שילמו לי טריליון זיביליון שקלים. האם תהיה עוד עונה של מציירים ונהנים עכשיו כשסיימתם גילזה? יש מצב שתהיה, בינתיים אני רוצה לנוח, אבל כאילו, אולי, אם תהיה אני אודיע על זה. מתי פרויקט גילזה יוצג באקרנים? אף פעם, זה ביוטיוב. זה מספיק. אפשר את המספר של רחל סימנטוב? לא ולא, כי היא בת 15 בסרט והיא גם לא אמיתית. מה סיפור הרקע של המורה נורית? והאם זאת הסיבה שהיא כזאת מפחידה? נורית, כל חייה חיה בבדידות. אין לה אחים, אין לה בן זוג, אין לה בת זוג. הוריה נפטרו בגיל צעיר יחסית כשהייתה בסביבות גיל 25, ואף פעם גם לא היו לה ממש חברים, והבדידות ממש השתלטה עליה, וזה די גרם לה להתפלפ. נורית בעצם היא לא מורה רעה, היא מורה שרע לה. מתי המנהל יהפוך לראש הממשלה הבא שלנו? אני מקווה שאף פעם. האם הלייבים עזרו לך כשהנפשת את פרויקט גילזה? כן ולא. בהתחלה הם עזרו לי, כי אני כאילו אוהבת לפעמים שצופים בי בזמן שאני עובדת, זה עוזר לי לעבוד יותר ביעילות. מה שכן, לקראת הסוף כבר קצת נמאס לי להכין אותם כל שבוע, וזה למה באמצע ההפקה של גילזה אני פשוט הפסקתי עם הלייבים. רגע, נורית כבר לא מנהלת? לא הבנתם נכון בכלל. נורית אף פעם לא הייתה המנהלת, היא השתלטה על תפקיד המנהלת באופן לא חוקי על מנת להקים מיליציה בבית ספר. היא אף פעם לא הייתה מנהלת. היית שוקלת להפוך את זה למשחק מחשב? אני לא רוצה, אני אישית פחות בקטע של משחקי מחשב, אבל אם מישהו רוצה לעשות על פרויקט גילזה משחק מחשב או פנפיק או כל דבר אחר, אתם יותר ממוזמנים לעשות את זה ואני אשמח לראות את זה גם. ההורים של תמר גרושים? כן, ההורים של תמר הם גרושים, ככה שלתמר ולרון יש את אותו האבא, אבל אין להם את אותה האמא. מה הציון שתמר ורחל קיבלו על העבודה? 85. מה היה גורלה של המורה נורית אחרי שגילו את התוכניות הסודיות שלה? אז דבר ראשון, אחרי שגילו את התוכניות הסודיות שלה, ניסו
ניסו להאשים אותה ברצח, בכל זאת היא ירתה על השומרים לירות בתמר, אבל לא הצליחו להוכיח את זה באופן חד משמעי בבית משפט. גם אחרי תחקיר מעמיק גילו שהכדורים שהשומרים הם היו בכלל כדורי דמה שלא עושים שום נזק משמעותי, כך שההאשמות הפליליות נגדה ירדו. בסופו של דבר היא פוטרה מעבודתה, היא עבדה בעבודות מזדמנות במשך כשנה, ושנה לאחר מכן היא חזרה לעין עתידים, אחרי שהיא עשתה עם עצמה חשבון נפש והשתנתה בתור בן אדם. מה את מתכננת עכשיו אחרי שסיימת לעבוד על פרויקט גילזה? שאלה טובה. פרויקט גילזה היה חלק מאוד משמעותי בחיים שלי, הוא די זלל את כל הזמן הפנוי שלי, אז דבר ראשון אני רוצה לנוח לפחות חודש, לא רוצה לעשות כלום, לא רוצה לחשוב על אנימציות בכלל, ואחרי החודש הזה אני אחזור לעשות אנימציות. אני אתחיל כנראה עם פרויקטים קטנים, ואז אני אתקדם לדברים גדולים יותר. וואו, אז זה הכל. אלה היו שאלות ממש מעניינות, ואני שמחתי לענות עליהן. אני רוצה להודות לכל מי שצפה בפרויקט גילזה. אני רוצה גם להודות לכל מי שהשתתפו בהפקה, לכל השחקנים, לעוזרת האנימציה שהיא גם בת זוג הנפלאה שלי, מיכל א', ולעורך הסאונד יאיר לאון דנגר שביט. אני מודה מעומק ליבי לכל אחד ואחת מכן על התרומה הנפלאה שלכן לפרויקט הזה. אני גם מקווה שיום אחד אני אסתכל על פרויקט גילזה ואגיד שזה אחד מהסרטים הכי גרועים שעשיתי. כי אני רוצה להשתפר, ואני חושבת שאני מסוגלת ליותר. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, ועד הסרטון הבא, להתראות. גלידה גילזה